נורמן גנב את הניסוי הזה. כמו שאתה גנבת את הכותל שלו? הוא אולי התחיל בתור הכותל שלו. אבל הוא שודרג על ידי גאון אמיתי. גם הכותל הזה. תנצל את זה שהם מתפקחים ותברח מכאן. אני אטפל בזה. אם אתה נשאר, אני נשאר. אני רואה שהניסוי הוא לא הדבר היחיד שאוסבורן גנב. הוא נותן לי כל מה שמעולם לא יכול, דה אבא. אז שהכותל הטוב ביותר ינצח. איך שאתה רוצה. יצרתי אותם בעצמי! עכשיו אתה אומר לי? מפלט! מפלט! רעיון לא רע בכלל, בן. אתה תהיה בסדר. וואו! לאן נראה לך שאתה הולך? עופו לי מהדרך, תולעים, או שאני אמרח אתכם למדרכה. זהר! היי! אף אחד לא מתעסק עם האנשים בשכונה שלי או בעיר שלו. טיפוס תריקה למשהו. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.